Happy Daylight Warriors. Zohar Be'alotcha, verse 57. Ve'af al gav deha azhar lehu b'mitzrayim. Hashta pakid lon zimna achara. Be'ahu atar dechol pikudin de'oraita be'it yehivu. Ve'al da b'shana ha'shenit. Mai b'shana ha'shenit? B'chodesh ha'rishon. אלא רזאי לאהי, חד שנה וחד חודש. מה בין היי להיי? חודש דה סיהרה, שנה דה שימשה, דנהיר לסיהרה. וכדן הווה בזמנה דכל פיקודין דאורייטה, התמסרו ב. Verse 58. רבי שמעון אמר, וווי לאהוב ורנש דאמר, דהא אורייטה עתה, להחזאה סיפורין בעלמה, ומילין דהדיוטה, דאי הכי אפילו בזמנה דה, ענן יחלין למעיבד אורייטה, במילין דהדיוטה, ובשבחה יתיר מכולהו, אי להחזאה מילה דעלמה, אפילו אינון כפסירי דעלמה, אית בנייהו מילין עילאין יתיר, אי הכי נזיל אבטריהו, ונעבד מניהו אורייטה, כהי גוונה, אלא כל מילין דאורייטה, מילין עילאין אינון, ורזין עילאין. Verse 59. תחזה, עלמה עילאה ועלמה תתאה, בחד מתקלה התקלו. ישראל לתתה, מלאכי עילאה לעילה. מלאכי עילאה כתיב בהו, עושה מלאכיו רוחות. בשעתה דנחתין לתתה, מתלבשה בלבושה דהי עלמה, ואי לב מתלבשה בלבושה כגוונה דהי עלמה. לה יחלין למקם בהי עלמה, ולה סביל לון עלמה, ואי במלאכי כך. אורייתה דברה להו, וברה עלמין כולהו, וקיימין בגינה, על אחת חמה וחמה. כיוון דנחתת להי עלמה, אי לב דמתלבשה בהנה לבושין דהי עלמה. לה יחיל עלמה למסבל. Verse 60. ועל דה, היי סיפור דאורייטה, לבושה דאורייטה. איהו, מן דחשיב דהו לבושה איהו אורייטה ממש, ולה מילה אחרה, טיפח רוחה, ולה יהלה חולקה בעלמה דעתה. בגין כך, אמר דוד, גל עיניי ואביטה נפלאות מתורתך. מה דדחות לבושה דאורייטה? I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.